טוב, אז אנחנו עכשיו רוצים לגעת בסוגיה המעניינת. בני ישראל יוצאים ממצרים, קריאת ים סוף. אבל לפני כן, תודה רבה. אבל לפני כן, משה רבינו, אחרי מכת ערוב, מה אומר משה רבינו אחרי מכת ערוב? אחרי מכת ערוב, משה רבינו אומר לפרו, אחרי שפרו אומר לו, קדימה, תעזבו, הוא אומר, איך? פרו קורא למשה רבינו לעזוב, ומשה ואהרון אומרים לו, איך אנחנו יכולים? הוא אומר להם, לכו זבחו בארץ, לאלוקיכם בארץ. אומרים משה ואהרון, לא נכון לעשות, כן, למה? להקריב את העבודה הזרה של המצרים, איפה? כאן? הן הסכילונו, עוד הסכילו אותנו, איך אנחנו יכולים לעשות דבר כזה? הם מבקשים ללכת כמה זמן? 3 ימים. ופרו לא מסכים כמובן. ואז מה קורה? מתי זה היה? זה מכת ערוב. מתי המכת ערוב? באיזה חודש? או, הנה עשה חשבון, בעצם יצא שמכת בכורות באיזה חודש יוצא? תדוו, ניסן. אז מכה לפני כן מתי? אדר. תלכו אחורה, מתי תגיעו? תגיעו שערוב לא, ערוב בתשרי. תלכו אחורה. ניסן, לך כאן. נכון. לא, הרבה. ולפני כן? לא, ברד, ולפני כן? לא, לא, מכה ראשונה התחילה, מכה ראשונה התחילה כשנה לפני כן. מכה לפני כן, כן? אם אתה עושה את החשבון, תדווה בניסן איזה מכה זה? בחורות. לפני כן מה זה חושך? תדווה באדר. לפני כן הרבה? תדווה בשבט, מצוין. ברד? תדווה בטבת. שכין? תדווה כסלף. דבר? תדווה חשבן. הרוב? תדווה בתשרי. אה? הרוב, הרוב. כן, זה שהרוב מתי הים? בתשרי. אז בתשרי, משה רבינו אומר, אנחנו לא יכולים לסבוח כאן במצרים. למה? הסכילו אותנו. אז מה עושים? אז יצא ממצרים, 3 ימים, שעה נעשה את הקורבן. מסתדר? אה? יפה. עכשיו, פתאום בפרשה הזו, פרשת בו, מה קרה? ידעת ניסן, מה אומר משה רבינו? איפה זובחים? משכו, קחו לכם, איפה? כאן, במצרים, מול כולם. איך? מכת הרוב, מה אמרת? אתה מפחד שהם יסכילו אותך. עכשיו בו, מה אתה אומר? אתה אומר, לא, הכל בסדר, אתה מוכן, למה אתה מוכן פתאום? למה אתה לא חושש? או, אז יש לבאר את העבודה הזרה. משכו, קחו לכם לבאר עבודה זרה. אבל ביור עבודה זרה, זה חובה. לבאר עבודה זרה, זה דבר נצרך. חשוב, למסור את הנפש בעד זה? יארג ועל יעבור? לא, יארג ועל יעבור, זה על עבודה זרה ממש, ביור עבודה זרה לא. לכן אגב זה אחד מההסברים, מדוע כל המושג של אור כשדים שהיה עם אברהם אבינו, למה כל זה לא מתואר בתורה שבכתב? שהיה מוכן לקפוץ אל האש ושבר את כל הפסילים של אבא שלו, למה כל זה לא כתוב בתורה שבכתב? התשובה היא מכיוון שאין לזה ציווי. אין לזה ציווי לעשות דבר כזה כיום. אז אם אין ציווי, אז אנחנו לא חייבים למסור את הנפש למען זה. לא צריכים לזרק לאש למען זה. אז פה, מה משה רבינו אומר? בהחלט, רוצים לתת את נקמת השם, רוצים לשבור את כל האלים וכל העבודה הזרה, אבל כמה צריכים למסור את הנפש למען? כמה צריכים? ומשה רבינו אומר עכשיו, אנחנו הולכים בהחלט, מה לעשות? לעשות פה את הקרבה. הולכים, משכו, קחו לכם, משכו ידיכם העבודה הזרה, קחו לכם את הצון, צון של מצווה, ותקריבו אותו. השאלה ששואל משה רבינו, אבל רגע, הסכילו אותנו. הרי אני אמרתי מכת ערוב בחודש תשרי לפרו, שהסכילו אותנו. אז כעת, מה אומר הקדוש ברוך הוא? משכו, קחו. אז בראשית רבה, ט"ז ב', משה רבינו שואל, אבל הסכלו אותנו, הרי זה מה שאמרתי לפרעה, הסכלו אותנו, אז איך עכשיו אתה אומר לנו, משכו, קחו ידיכם, משכו ידיכם עבודה זרה, קחו צון של מצווה. אומר המדרש, משכו ידיכם עבודה זרה, לגרור, לגרור את הצון. לגרור אותו איפה? ככה ברחובות.
לבזות אותו, משחו. ומה זה קחו? קחו מלשון, גם תחליפו את החטא בהי, זה אותה משפחת אותיות, חטא והי, ואז מה יהיה זה כהו? כמו הגהה את שיניו, להחליש את כוחם של המצרים. אתה עכשיו עושה דבר כזה מול כל המצרים? איך? הרי משחו, קחו לכם. זה מתי מתחילים? ביוד בניסן. יוד בניסן זה עוד לפני הזמן של השחיטה ביוד דלת בניסן. איזה פחד, איזה בעלה. אם כן, משה רבינו אומר, כך אומר המדרש, לקדוש ברוך הוא, איך אני יכול לקחת את הצון הזה ולהקריב אותו? איך? איזה בושה, איזה פחד, איזה בעלה, איזה חשש. מה יהיה? איך אפשר לעשות דבר כזה? הן נסבח את תועבת מצרים לעיניהם והן לא יסכלונו? אומר הקדוש ברוך הוא, איך אפשר דבר כזה לפחד? עד רבה לא יוציא עם מצרים עד שמקריבים את העבודה הזרה של המצרים. כך אנחנו מתארים את עצמנו מההשפעה האחרונה של העבודה הזרה של המצרים, למרות שראינו את המכות, למרות שראינו שהמצרים נכנעים פעם אחר פעם, אבל מה אנחנו צריכים שיהיה? באופן מוחלט. ולכן אנחנו צריכים את המוכנות אפילו ללכת על הקרב הגדול, וכך בני ישראל מכינים את עצמם לקראת היציאה ומוכיחים את המחויבות שלהם. ולכן וערך מתבוססת בדמייך. מה זה דמייך? שני דם, דם בילה ודם פסח. מה זה דם מילה? דם מילה. למה דם מילה? התשובה היא, הלמול הזה, הדבר מהותי, מכיוון שעושים ברית מילה, כששימון ולוי רוצים להחליש את אנשי שכם, מה הם עושים? אומרים שעשו ברית מילה, נכון? אנשי שכם עושים ברית מילה, ואז אפשר לצאת נגדם בקרב, נכון? ומה קורה כאשר משה אברהם אבינו, הוא לא בטוח שכדאי לעשות ברית מילה. אז מי אומר לו תעשה ברית מילה? ממרא, נתן לו יצא למילה. לכן כתוב בפרשת וירא, וירא השם אל השם, איפה? בלוני אמרה. למה? שנתן יצא על המילה. מי ממרא? כן. כן, לא, טוב מאוד. אז אם כן, אתה רואה, מה אתה רואה? אתה רואה שעושים ברית מילה? ברית מילה זה מחליש. מחליש! אז איך יעשו עכשיו קרב נגד המצרים? יראו שהם שוחטים. הן לא יסכלונו, אנחנו שוחטים את העבודה הזרה של המצרים מול כולם. אז מה, המצרים לא יסכלו אותנו? איך? איך נסבח את תועבת מצרים ולא יסכלו אותנו? זה אמונה גדולה שצריכה להיות. ומה אתה עושים עם הקורבן? שיהיה צלי. למה שיהיה צלי? כי צלי, כולם מריחים אותו, נכון? וגם כן, אל תשבור עצם. למה אל תשבור עצם מכל הקורבן? שיכירו טוב טוב בדיוק מה זה היה, נכון? אז ככה כולם צריכים לראות דבר כזה, הן נסבח את תועבת מצרים לעיניהם והם לא יסכלונו. אז אם כן, מה עושים? מה עושים? איך יהיה? אומר רבי דוד, משה רבינו רצה שפרעה ישחרר את בני ישראל לשלושה ימים. למה ביקש שלושה ימים? מכיוון שהוא רצה, אני אבקש שלושה ימים, ונראה שפרעה הוא בעצמו אולי ירצה שיותר זמן, אני אבקש רק שלושה ימים. או הסבר אחר, אני אבקש שלושה ימים, לאחר מכן המצרים ירדפו, כמו שאומר אור החיים, לאחר מכן אנחנו נצא קצת עם מצרים, פרעה יתחרט, ואז ירדוף אחרינו. כשירדוף אחרינו, הוא יטבע בים. היות ופרעה התחיל בפרח ואז עבודת פרח, פרעה אמר לבני ישראל, בואו ותעבדו. כמה תעבדו? תקבלו הרבה כסף. בסוף הביא הרבה כסף או לא הביא הרבה כסף? לא הביא כלום. בסוף יום מה אמר להם? את זה עשיתם! ככה אתם עושים עכשיו כל יום! ואז מה? ואז אתם מקבלים עונש אם לא תעשו ככה. תקבלו עונש אם לא תעשו ככה. ואז מה קורה השלב הבא? כסף לא תקבלו? ואם לא יקו אותם שוטרי ישראל, ואם שוטרי ישראל לא יקו אותם, אז השוטרים של המצרים יקו את שוטרי ישראל. אז זה כך היה אמור להיות. זו הייתה אורמה של פרעה. התחיל פרח, תקבלו הרבה כסף. בסוף מה היה? עבודת פרח. אורמה עשה, מידה כנגד מידה. חותמו של הקדוש ברוך הוא, אמת בעולם. ומה זה אמת? אמת זה מידה כנגד מידה. אז מה יהיה מידה כנגד מידה? אתה עשית פרח, ואז עבודת פרח. כך יהיה גם כן למי? לך. לך נגיד רק שלושה ימים, פרח, לאחר מכן מה יהיה? תטבע בים, עבודת פרח, מצוין. אז אם כן, אנחנו רוצים לנצח. אם אנחנו רוצים לצאת עם מצרים, מה אנחנו זקוקים למה?
מסירות נפש. זקוקים למסירות נפש. מה המסירות נפש? איזה מסירות נפש? תשובה היא, משכו, קחו לכם, משכו צון של עבודה זרה, זה יהיה המצווה, ואותו תיקחו, ואותו תקריבו. שהרי מה אנחנו רוצים עכשיו לנצח, אנחנו צריכים שמה יהיה, אנחנו צריכים פה לעשות מסירות נפש. כמו שאומרת הגמרא מסכת ברכות, שרב פאפה שאל את אביי, איך זוכים לניסים? מה אמר לו אביי? על ידי מה זוכים לניסים? מסירות נפש. כך בדורות הראשונים רב יהודה רק היה מוריד את הנעל שלו לעוד צער על כך שלא ירד גשם, יד ירד גשם. מדוע? מכיוון שאז היה דור של מסירות נפש, אפילו שהיו פחות בקיאים בתורה. כך אומר רב פאפה, אנחנו מכירים את כל סדרי השס, אז זה כי הוא רק סדר נזיקין, ובכל אופן הם היו עושים מסירות נפש. מצוין. אז בני ישראל ככה יוצאים מצרים, מה הם צריכים? הם צריכים מסירות נפש. יש שאלה, האם מותר להתגרות בגויים? האם מותר להתגרות באדם שהשעה משחקת לו? האם מותר להתגרות באדם רשע? התשובה היא לא. אבל מי אומר שכן? רשבי. רשבי לא שכן, כי זה גם מה שרשבי עשה, נכון? רשבי התגרה או לא התגרה? הרי רשבי, מה הוא אמר על כל אומות העולם? כל מה שהם עושים, לצורך עצמכם עושה. מה? רשבי עשה למסירות נפש? למה מסירות נפש? מה רשבי אמר? רשבי אמר, כל מה שהרומאים עושים לצורך מי הם עושים? נו, למה אתה מסתבך? אחר כך על זה אתה בורח 12 שנה לתוך המערה, ואז עוד שנה. מה? לא, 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 הוא היה צריך לברוח בגלל ששמעו שהוא פרסם לכולם. אני מדבר על רשבי. אתה מדבר על תלמידו, אתה מדבר על רבו. אני מדבר עכשיו על משהו אחר. רשבי! רשבי עצמו, מה אתה מתגרה ברשעים, מה אכפת לך? למה הוא אמר דבר כזה? אגב, למה צריך רשבי להגיד דבר כזה? למה הוא צריך להגיד, כל מה שהם עושים לצורך עצמם עושים, מה אכפת לך? מה אכפת לך למה הם עושים את זה? שאלה. עכשיו, הוא התגרה ברשעים, וכשהוא התגרה, מה קרה לאחר מכן? הוא היה צריך לברוח למערה. אז רשבי אומר, מותר להתגרות ברשעים. אבל מה זה משנה מה הוא יגיד? יקבלו, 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 יקבלו. הקדוש ברוך הוא לא בגלל רשבי תולה את זה, האם יקבלו, יקבלו שכר. זה לא תולה ברשבי. למה הוא צריך להגיד דבר כזה? יפה, אתה יודע למה דף למד ג'? לג בעומר. יופ מאוד, רשבי, לג בעומר, טוב מאוד. והרי רשבי קרוי שבת. אומר, כל הסוגיה של רשבי כתובה בשבת למד ג', רשבי קרוי שבת, כך כתוב בזוהר. תמיד חכם קרוי שבת, רשבי קרוי שבת, ודף למד ג', אז למד ג', רשבי, טוב מאוד מה שאתה אומר. טוב מאוד, יפה מאוד. אז אם כן, ציבור יקר, בואו ונמשיך, למה רשבי צריך להגיד את זה? אז כתוב בספרים, אתם יודעים למה? תשובה היא, מכיוון שהמחשבה של האדם כשהוא עושה מעשה היא בעלת השפעת, כדי כך שהגאון מבין לרצה שאת בתי הכנסת יבנו רק אנשים יהודים, וגם זה אנשים שומע תורה המצוות. היא ההשפעה של הכוח הפועל של האדם, הוא נמצא בנפעל. אנחנו רואים דבר כזה? לא רואים דבר כזה. באמת זה כן קיים, אנחנו לא רואים את זה. לכן אמר רשבי, האדם עובר ליד איזה בניין מפואר, איזה בניין של 100 קומות, איזה בניין משרדי ככה נמצא מפואר, בניינים אדירים במנהטן, בניו יורק, עובר דבר, אומר עצמו, רגע, פאר כזה גדול, עובר שמה, הוא אומר, אני נמצא באיזה בית כנסת, ככה קטן, צגור, מה, איזה משקל יש לזה, זה לא סואן, זה לא מלא מרד, זה לא מלא התלהבות, שם זה גדול, שם זה עוצמתי, שם זה מרגש, פה, זה יבש, זה קטן, זה לא בעל משמעות. אומר רשבי, אדוני היקר, כל המחשבות שעוברות לך, וכל ההרהורים שעוברים לך, כאשר אתה עובר לדעת, המבנה הגדול הזה, תדע לך, שההרהורים האלה זה לא מגיע, בגלל שבאמת זה דבר בעל ערך, שדבר כדאי להשקיע בו. זה בגלל המחשבות שהם חשבו, כל מה שהם עושים, לצורך עצמה הם עושים. המחשבות שהם חשבו, תדע לך, כשאתה עובר לדעת המקום הגדול, אתה מתרגש. ההתרגשות הזאת היא לא בגלל שזה אתה. אחד אומר, אני מרגיש, אם אני מרגיש, אני לא יכול להילחם ברגשות שלי. מה פתאום? אתה מרגיש תילחם ברגשות. מה הבעיה? איזו גיבור, כובש את יצרו. קשה? לא, מה הבעיה לחשוב ככה? אני מבין שזה קשה לעשות דבר כזה, אבל בהחלט, איזו גיבור, כובש את יצרו. מה?
אז הסברנו מדוע רשבי עשה דבר כזה. אבל רשבי עכשיו הוא מתגרה ברשעים. מדוע מתגרה ברשעים? אז תראו דבר מאוד יפה. מכת ערוב באיזה חודש הייתה? בחודש אמרנו, תשרי. מכת בחוד באיזה חודש? חודש ניסן. תשרי נברא העולם. ראש חודש, ראש החודשים. ראש של ניסים, ניסן ניסים. אז אם כן, בחודש תשרי הכל בדרכי הטבע. אבל בחודש ניסן זה כבר חודש ניסים, לכן לכתחילה אפשר לסמוך על הנס, ולכן, אז איזה נס הם סומרים? הם סומכים על הנס ואומרים במסירות נפש, יוצאים ככה עם מצרים, והם ישחו, קחו לכם, לוקחים צון של מצווה, זה דבר נפלא מאוד. ואז הם מגיעים לאיפה? הם מגיעים לקראת הים, מגיעים לים סוף, טוב מאוד, מגיעים שם לים, ועד כאשר מגיעים לים, יש כל מיני התלבטויות, יש כל מיני שאלות, רגע, מי אמר? מי אמר שאנחנו יוצאים בזמן? אולי הקדמנו את היציאה, אולי לא היינו צריכים לצאת. למה? שרי אולי דחקנו את הקץ. מה אתה חושש? מי אמר שדחקת את הקץ? מה אתה חושש? מי דחק את הקץ? מי כן דחק את הקץ? מי? לא, לפני קורח. מי יצא לפני הזמן? שבט אפרים. שבט אפרים יצא לפני הזמן. כמה? יפה מאוד, 30,000 מאנשי שבט אפרים, הרי הם עשו חשבון 400 שנה, מאז ברית בין הבתרים. ברית בין הבתרים, בין כמה היה אברהם? בין 70. ויצחק נולד מתי? 30 שנה לאחר מכן, כשאברהם בן 100, נכון? אז אם ככה, בברית בין הבתרים, אמרו בני אפרים, אנחנו יוצאים, 30,000 האלה משיח שקר, אמר זו נגמר, עכשיו אפשר לצאת. הם יצאו, ואז מה קרה? הם עברו ליד גת, ערו אנשי גת. הם אגב, כשיצאו עם מצרים, יצאו בלי אכילה, בלי שתייה. איך יוצאים עם מצרים? מי יכול לצאת עם מצרים? אף אחד לא יכול לצאת עם מצרים. איך הם יצאו עם מצרים? תשובה היא, הם בני אפרים. בני אפרים זה בני יוסף. יוסף, יש להם אישור, רוצה את המצרים מתי שהם רוצים. אז אם כן, יכולו לצאת את המצרים. אז הם יוכלים לצאת את המצרים. אז הם יצאו. הם יצאו עם מצרים. וכשהם יוצאים עם מצרים, מה עוד קורה? אומרים, אנחנו חזקים. אנחנו נסתדר. נצא עם מצרים, אנחנו לא צריכים שום דבר. לא אוכל ולא שתייה, נסתדר בדרך. הם הלכו, הם פגשו באנשי גת. ביקשו מאנשי גת לקחת מהם את הכבשים והפרות רצו לאכול. מה אמרו אנשי גת? סליחה, אנחנו רק רואי צון פה, אי אפשר לקחת מאיתנו את הפרות והכבשים, לא, לא נוגעים בזה. אמרו בני אפרים, ככה יוצאים לקרב, יצאו לקרב. מול הרועי צון של אנשי גת, הגיעו אנשי גת והיה קרב גדול. הגיעו בני פלישתים, אמרו, זה ככה, 40,000 מהפלישתים הגיעו ויצאו לקרב נגד בני אפרים. בני אפרים כבר לא אכלו כמה ימים. ואז מה קרה? מבני אפרים נהרגו כ-30,000 אנשים, חוץ מ-10 אנשים. העשרה האלה, מה הם עשו? הם חזרו למצרים וסיפרו לאחיהם במצרים כל מה שהיה. והיה גם כן את הסבא הגדול. מי זה הסבא הגדול? אפרים בעצמו. גם הוא עדיין היה שם. הוא הצטער מכל מה שהוא שמע? אז אם כן, בחי, הצטער בהחלט. ואז מה היה לנו? ואז בני ישראל אומרים, רגע, רגע, זהירות, מה קורה? יוצאים לפני הזמן. אם יוצאים לפני הזמן, אפשר לדחוק את הקץ. מי שדוחק את הקץ, לא מקבל עליו את עול הגלות, אז יש כאן בעיה גדולה, מפחדים. מה מפחדים? מפחדים שמה לדחוק את הקץ. גם לנו יקרה דבר כזה. לכן הקדוש ברוך הוא, והיא בשלח את העם, פרו את העם, ויעשה אלוקים את העם דרך ארץ פלישתים. למה הוא לא נתן דרך ארץ פלישתים? שלא יראו את בני אפרים. הם לא נקברו אפילו, היו ככה, לא קברו אותם. כן? אז מה, אני אראה אותה, מה יהיה? יהיה פחד לכולם? יהיה חשש לכולם? מה נעשה? אז מה עושים? אז הביא אותם דרך ים סוף. מגיעים מול הים, ואז מול הים, כשנמצאים שם, זה עוד בעלה. יש לך את הים מלפניך, ואת המצרים מאחוריך, או פרו יקריב, פרו מתקרב, נכון? והמדבר משני הצדדים, אז מה עושים? ואז עוד פעם, יש קאט שאומרת, מהמצרים, בואו ונשוב מצרימה, ניתנה ראש, נשוב לאיפה? למצרים. למה רוצה לשוב למצרים? עדיף לחיות. מה גם שכבר פסקה העבודה מבני ישראל למצרים שנה לפני כן, נכון? בואו נחזור למצרים, נכון? לא נעים, נחזור למצרים. עדיף מאשר למות בים. אבל מה עושים קבוצה אחרת? נכנסים לים. נחשון בן עמינדב. אתם יודעים, פעם אחת היה דרשן, הגיע לבית כנסת,
והתחיל לדרוש, התחיל לדבר על גרשון בן עמינדב. גרשון בן עמינדב התלבט להיכנס לים, לא להיכנס לים. אז כולם אומרים לו, לא גרשון, נחשון. אבל הוא לא שומע, הוא ממשיך. נחשון, אותו גרשון בן עמינדב, הוא מתלבט, כן להיכנס, לא להיכנס, אולי כדאי. הוא מתחיל לתאר, מה זה מסירות נפש? להיכנס לים, גרשון בן עמינדב הזה, הוא מתלבט. אבל בסוף אותו גרשון בן עמינדב, הוא מנצח את עצמו, ומה הוא עושה? הוא נכנס לים, כולם צועקים נחשון, הוא ממשיך, גרשון בן עמינדב נכנס לים, נכנס, ואז את מי הוא רואה שם? הוא ראה שם את נחשון בן עמינדב, פספס את האירוע, יותר מדי התלבט. לכן, אתם מכירים את נחשון ולא את גרשון. את גרשון אף אחד לא מכיר, כי גרשון התלבט יותר מדי, אבל נחשון לא התלבט. למה נחשון לא התלבט? ראובן, יעקב אומר לראובן, פחס כמיים, אל תותר. בזיזות. בזיזות, מה קיים בזיזות? איבדת פחס כמיים, אל תותר, אין יתרון. לא מלוכה, לא בחורה, טוב? אז מה אתה מבין? שאם יש לא פחס כמיים, אלא שלווה, אז כן תותר, כן יהיה רווח. נכון, אתה מדבר מה? אתה מדבר על קריאת ים סוף. אתה מדבר על הגמרא מסכת סוטה דף למד זין, בנימין, שבט בנימין ושבט יהודה. בנימין ויהודה, נכון, טוב מאוד. דף למד זין, שהגמרא אומרת, מה בין בנימין לבין יהודה, רגמו אחד השני את האבנים. טוב מאוד, אבל לפני כן רגע אחד, אני מדבר על נחשון בן עמינדב, הוא נכנס ככה למים. רגע, מה בין נחשון בן עמינדב שנכנס בזריזות, לבין ראובן פחס כמיים? רגע, יש לי שאלה. זמרי בן זלוג, שהוא הרג את כוסבי בצור, הוא הרג אותה, התמאמה או לא התמאמה? זמרי, מה? פנחס, כן, כן, נכן פרס. פנחס, שהרג את זמרי בן זלוג וכוסבי בצור. פנחס, בן עזרא בן אהרון הכהן, השיב את חנתי מעל בני ישראל, נכון? הרג את כוסבי בצור ואת זמרי בן זלוג. נשיא שבט שמעון. כשהוא הרג אותם, הוא הרג אותם בבזיזות או לא? עשה מהר, נכון? מהר! בלי לשאול! אם היית שואל, שאלה ולא מורים, הלכה ולא מורים, כן. אז מה הוא עשה? בבזיזות. אז אני שואל אתכם שאלה. אז מה ההבדל בין ראובן שעושה בהדחת לבין שמעון, בין פנחס שהורגת נשיא שבט שמעון זמרי בן זלוג? וכל זה בצור, הוא הורג את המרגע אחד. ונחשון בן עמינדב, גם הוא בבת אחת. אז מה ההבדל? למה זה נקרא בזיזות וזה רע? וזה זריזות וזה טוב. מעשים של צדיקים בזריזות. למה זה טוב? מסתדרת השאלה. השאלה מסתדרת. מה? לא מסתדרת השאלה? יש לך את נחשון בן עמינדב. הוא נכנס בזריזות או לא? יש לך את... בלי לחשוב. יש לך את פנחס, הוא הורג את זמרי בן זלוג. בלי לחשוב. יש לך את ראובן, שהוא מחליף את המיטה של אשת יעקב. הוא עושה את זה בזריזות או לא? בלי לחשוב. אז יש שאלה. מה ההבדל בין ראובן, בין פנחס בן עזר, לבין נחשון בן עמינדב? שניים מהם אתה משבח אותם, את פנחס ואת נחשון, ואת ראובן אתה אומר עד רבה הפסיד את כל המלוכה שלו ואת כל הכהונה. מה ההבדל בין השניים? הוא דאג לכבודו של אמא שלו. טוב, אתה אומר מה צריך לשאול. טוב מאוד, אתם שומעים הבדל מאוד יפה שמופיע בספר תורת אביגדור. הוא אומר מאוד יפה. הוא אומר, אתם יודעים מה ההבדל? מה זה בזיזות? מה ההבדל בין בזיזות לבין זריזות? לא, זריזות הוא גם, אם זריזות הוא מחכה זה גם כן. לרגע, מה נראה לכם? שבזיזות זה 120% אנרגיה זריזות, ובזיזות זה רק 80% אנרגיה? אז תקשיבו דבר יפה.
אתם אומרים יפה, תראו דבר יפה מאוד. הוא אומר כך, אומר, אם עכשיו מישהו טובע בים, רצים להציל אותו? רצים? רגע, למה אתה לא יש לו את עצמך? כן, לא, מי, מה, מותר, אי אפשר, כמה, מתאים או לא מתאים? מה אתה עושה? מה אתה עושה? מה? רץ להציל, נכון? למה אתה רץ להציל? מה, אתה לא חושב? אתה לא חושב? למה אתה לא חושב? למה אתה לא חושב? למה אתה לא חושב? אתם יודעים למה? כי אתה חשבת על זה 40 שנה לפני כן. הרי אם האדם הוא חי 20 שנה, 30 שנה, 40 שנה, 60 שנה, הרי הוא כל יום חושב על החיים שלו, נכון? אז הוא יודע גם החיים חשובים, נכון? כשהוא הולך להציל מישהו, אז ברור שהוא מציל בשנייה אחת. מה זה, בלי מחשבה? הוא 60 שנה, 70 שנה, 20 שנה, כבר יודע שהחיים זה דבר חשוב, נכון? אז אני שאלתי, למה הוא לא חשב לפני כן? שהוא בטח שהוא חשב. הוא חשב המון. כל החיים שלו הוא חושב על החיים שלו. מסתדר? מסתדר? פנחס, הוא כל החיים שלו חושב על כבוד שמיים. לכן כשמגיע אירוע של זמרי בן סלו, הוא הורג אותו בת אחת. מה, הוא לא חשב לפני כן? הוא כל החיים שלו חושב על כבוד שמיים. זה תוצאה של חשיבה של שנים רבות. מסתדר? הוא לא היסס, אבל למה הוא לא היסס? תודה רבה, הוא חשב על זה שנים רבות לפני כן. טוב מאוד, טוב מאוד. אותו דבר, גם כן לגבי נחשון. אותו גרשון, זוכרים את גרשון? אה? גרשון, לא, גרשון. כן, כן. הגרשון הזה, מה עם גרשון הזה? הוא פעם ראשונה בחיים שהוא חושב על מסירות נפש זה עכשיו. אז זה לא מספיק רציני. אבל זה גרשון, אבל נחשון הוא כל החיים שלו חושב על זה. אז לכן עכשיו כשזה קורה, אז איך הוא מרגיש? הוא רץ! נפלא מאוד. אז מסתדר ההבדל בין זריזות לבין פזיזות? מתוק. אז יש לך את נחשון בן עמינדב, הוא עכשיו ככה, נכנס, נחשון בן עמינדב, הוא נכנס לים, בני עשר נכנסים לים. עכשיו תראו, יש דין שאומר כך, אם האדם הוא נמצא בעיר מקלט, אדם בעיר מקלט, מה הדין? הוא לא יוצא משם, עד מתי? מות הכהן הגדול. אבל, אם והיה ואותו אדם, הוא מת בעיר מקלט, אז מה הדין? הוא מת בעיר מקלט, איפה קוברים אותו? מחוץ לעיר מקלט. ברגע שהוא מת, הוא פטור מהעיר מקלט, הוא יכול לקרוא מחוץ לעיר מקלט. אם והיה והאדם, הוא רצח בשגגה, השם ישמור. עכשיו לאיפה הוא רץ? לעיר מקלט. בדרך לעיר מקלט הוא נפטר, אז מה עושים? אם בדרך לעיר מקלט הוא נפטר, אז איפה קוברים אותו? בעיר מקלט עצמה. מה? מה? זה עדיין חלק מתהליך הכפרה. אז אם כן, ברגע שהוא סיים את הגלות שלו, או מות הכהן הגדול, או שלא, הגוף שלו יוצא מחוץ למקלט. אבל אם והיה והוא בדרך לעיר מקלט, אז איפה קוברים אותו? בתוך העיר מקלט. אם הוא בדרך לעיר מקלט, קוראים אותו בתוך העיר מקלט. כן. אם והיה והוא בדרך לעיר מקלט, והוא מת, נפטר, התקף לב, איפה קוברים אותו? בתוך העיר מקלט. מה למדנו מזה? אדם בגלות, שם ישמור, אדם בגלות, הוא נפטר, פטור מן הגלות, יוצא משם, נכון? אדם לא הגיע לגלות, אז קוברים אותו בגלות. קוברים אותו בעיר מקלט, מסתדר? עד כאן אמרנו הלכה. אומר בספר צבי לצדיק, מאוד יפה. עכשיו בוא ונראה, בני ישראל, כאשר הם יצאו ממצרים, היו צריכים את כמה זמן? 400 שנה, יצאו אחרי 210, כמה זמן נשאר? 190 גימטריה, קץ, הם דחקו את הקץ, נכון? דחקו את ה-190 האלה. נו, חסר 190, אז מה עושים? מה עושים? התשובה היא, הם הגיעו לים, ובים מה הם עושים? מסירות נפש. מסירות נפש, מה זה נקרא? כאילו הוא מת. אם אדם כאילו הוא מת, אז מה אתה אומר עליו? מי שכאילו מת, אז אמרת שהוא יוצא מהגלות. זוכרים בעיר מקלט? נכון, מסתדר?
יוצא מהגלות, יוצא מהגלות, אבל מי אמר לך? תשיבה היא כתוב יש מה שקרוי צדל קטן של הנועם אלימלך. רבי אלימלך, רבי אלימלך, כן, נכון, אז הוא כותב שם משהו מאוד מעניין. הוא כותב, ונקדשתי בתוך בני ישראל, האדם צריך להיות לקדש שם שמיים. יארג ואל יעבור, עבודה זרה, גילוי ירוד ושפיכות דמים. הוא מציע שם דבר כזה. אם האדם רוצה לקיים את המצווה הזאת, מה יעשה? ידמיין לעצמו שהוא עומד על בניין גבוה. מגיע לאבגוי, אומר לו, תשתחווה לעבודה זרה. הוא אומר, לא רוצה. לא משתחווה, דוחפים אותך. מואף על פי כן, אני לא כופר באלוקי השמיים ואלוקי הארץ. אין עוד מלבדו. דוחפים אותו. הוא מדמש, דוחפים אותו. מה עשה? עשה, נקדשתי בתוך בני ישראל. מה? לא, הוא אומר, אפילו אם האדם מכוון בליבו, והוא כותב שם, והקדוש ברוך הוא בוחן כליות ולב, האם האדם מסכים בליבו לעניין זה? אתה אמרת, צריך להיות בלב אמיתי. אז אומר, כן, אז אומר שם, והקדוש ברוך הוא בוחן ליבו, לבדוק שהוא עושה את זה. טוב, מאוד. הוביא שם את כל הארבע מיטות. סייף, שידמין שחותכים את הראש שלו. חנק, מטביעים אותו, אש, שריפה, בדיל עופרת, שורפת, ככה מדמיין, שמחזים הפה שלו, כל זה, הוא עושה, מה הוא נחשב? כאילו מסר את נפשו. אגב, זה גם המשמעות של מקווה. מה זה מקווה? מקווה זה מקום שאין שם חיים, מים, אי אפשר לנשום בתוך המים. הולכים למקווה, כמו האדם נפטר ולידה חדשה. פנים חדשות באו לכאן. אז אם כן, מה זה המסירות נפש בקריאת ים סוף? מה זה המסירות נפש הזאת? זוהי מסירות נפש שנכנסים ויוצאים חדשים לגמרי. יופי, זה פנים חדשות. אז ככה יצאנו. במקום 400 שנה, 210 מצרים, דחקנו את הקץ. איך? הידי ש... איך יוצאים מן הגלות? מי שנפטר בגלות יוצא מן הגלות, נכון? אז אנחנו כמו נפטרנו מסירות נפש, כמו זה, נפטרנו מן הגלות. יפה מאוד. זהו, מי אומר? הצבי לצדיק. מה אתה אומר? רבותינו מלמדים אותנו שמסירות נפש כיום בדור הזה, זה כשאדם הוא מוסר את רצונו. אם אין את נפשי לעם הזה, נפשי זה רצוני. כשאדם מוסר נפש, מוסר את רצונו. יש לו רצון והוא נלחם נגד הרצון שלו, זה נקרא מסירות נפש. מליקת לפלגה, מליקת לקולה. מליקת לקולה נהרג לגמרי, מדליקת לפלגה, שאדם הורג קצת מהחיים שלו, קצת מהרצון שלו, אדם כי ימות באוהלה של תורה. איזו גיבור הכובש את יצרו. זה בהחלט. רק שאלנו מה המסירות... יודעים שאין התחלה, שיכול להיות שהוא לרחזור. נכון. זה בהחלט. אבל שאלנו, שאל מה פה מסירות נפש. זה ודאי, אין חולק. אתה יודע, אנחנו רוצים שהגאולה תגיע, נכון? אבל יש סיבה, אומר החפץ חיים, באמת, הקדוש ברוך הוא רוצה את הגאולה, ואנחנו לא בטוח צריכים לרצות אותה. אתם יודעים למה? אתם יודעים למה? תשובה, גמרא מסכת שבת. ימים אשר תאמר, אין לי בהם חפץ. מה יהיה כשמשיח יגיע? אין הרגשה של ציווי. כל בן אדם ירוץ אחרי קיום המצוות. אין יותר בחירה. אין איזו גיבור כובש את יצרו. כל המושג של בחירה הוא כבר לא קיים באותה אופן, באותה מידה. אנחנו נתגעגע לימי הגלות שאז הייתה בחירה. אני לא מבין את השאלה, אז מה אתה שואל? המילה לעלות או לא לעלות, אתה צודק. מצד שני, משהו אחד. ככל שאנחנו נופלים, יש יותר בחירה. ככל שאתה נופל, יש יותר בחירה. ככל שאתה נופל, יש יותר בחירה. יותר קשה, נכון? אז ככל שאתה נופל, יש יותר בחירה, יותר בחירה, אז יש יותר שכר. אם והיה, ואתה היית מרגיש את ההתעלות, אז סיימת את הבחירה שלך. אדרבה, האדם הוא משקיע, מקריב, מתאמץ, לא מרגיש כלום לאחר מכן, וצריך להמשיך לעשות.
80% יוצאו ממצרים, כי לא רצו לצאת ממצרים. לא, באופן כללי, תראה, באופן כללי, לשפוט את כל האנשים בעולם, האם מתקדמים או לא מתקדמים, אנחנו לא יודעים. כי אנחנו כולם ניזונים, אתה יודע עם מה ניזונים? מתקשורת, ותקשורת מראה מה שהיא רוצה להראות, היא לא מראה את האמת. טוב מאוד, אז אתה אומר שכן מתקדמים. ציבור יקר. עכשיו, בואו ונראה. בני ישראל יוצאים מצרים, והם עוברים בתוך הים. עכשיו, מה קורה כשבני ישראל עוברים בתוך הים? משה, בני ישראל עוברים בתוך הים. אז כתוב ככה, והירדפו מצרים, נכון? מצרים רודפים אחרי בני ישראל. ואז הוא פרעה הקריב, פרעה מתקרב לבני ישראל. התורה מספרת שמשה רבינו הפך את הים לחרבה, הידי המטה שלו, הידי שבני ישראל עוברים בתוך הים. וית משה את ידו על הים, ויולך השם את הים ברוח קדימה זק כל לילה, ואז הים הפך לחרבה, ויבקעו המים. ואז כתוב, ויבואו בני ישראל בתוך הים ביבשה, והמים להם וחומה ממינה ומשמאלם. אז מה היה פה? הים נבקע, נכון? ובאו בני ישראל איפה? בתוך הים ביבשה. קודם כל בתוך הים, ולאחר מכן יבשה, נכון? ואז המים להם חומה ממינה ומשמאלה. מסתדר? מה שאמרנו עכשיו מסתדר? מסתדר טוב או לא? הלאה, שלב הבא. מה השלב הבא? שלב הבא, משה רבינו עכשיו רוצה שהמים יחזרו ליפול על המצרים. ואז חוזרים המים פה על המצרים, וירדפו מצרים ועבור אחריהם קורסוס פרור וכל המצרים, ויאמר השם אל משה, נטה ידך על הים. ואז מה יהיה? וישובו המים על, על המצרים. וישב הים לאיתנו. מה אתה אומר? כן, אבל המים להם חומה, ימין ומשמאל, נכון? ימין ושמאל, יש לך מים? התקדמת? עכשיו אתה רוצה שמאחוריך המצרים יטבעו בים, נכון? אז מה עשה משה רבינו? נוטה את ידו, מטה את ידו, ו... מה קורה? יופי, המצרים נופלים. טוב מאוד. וישובו המים ויחסו את הרכב ואת הפרשים, מצוין. ואז מה כתוב? עוד פעם. ובני ישראל הלכו... מה כתוב? לא, ובני ישראל הלכו... אה? ובני... או, יפה מאוד. ובני ישראל בתוך הים ביבשה. מקודם מה היה כתוב? ובני ישראל הלכו... בתוך הים ביבשה. ורגע כתוב ביבשה בתוך הים. מה כתוב? בסדר, בהתחלה כתוב שבני ישראל הולכים איפה? בתוך הים ביבשה. ואז המצרים טובים, ואז כתוב עוד פעם, בני ישראל הולכים איפה? ביבשה, בים. מקודם בתוך הים ביבשה, עכשיו ביבשה בתוך הים. מסתדר ההבדל? דבר נוסף. אלה מסור אלו, מצוין. זה פירוש יפה מאוד. דבר נוסף, כתוב, והמים להם חומה ימינה ושמאלה, נכון? כתוב זה פעמיים. פעם ראשונה כתוב, המים להם חומה ימינה ושמאלה, חומך כתוב חומה? חד וו ממהי. ופעם שנייה כתוב חומה? בלי וו, חימה. למה? התשובה היא, פסל מיכה, מצוין. בוא נהיה עוד משהו. אומר, הכלי יקר אומר מאוד יפה מאוד. בהתחלה, כשבני ישראל נכנסים לים, מזמין נכנס ראשון נחשון בין המידע והצדיקים שאיתו. וכשהם נכנסים, הם נכנסים ביבשה או לים? איפה הם נכנסים? הם נכנסים לים! לכן כתוב, נכנסו בתוך הים ביבשה! קודם כל נכנסו לאיפה? לים! ואז הפך ליבשה! והיו כל מיני גרשונים למיניהם, נכון? זוכרים את גרשון? יש את נחשון ויש את גרשון, נכון? אז הגרשונים, מה עם כל הגרשונים? ואלה שלא רצו להיכנס בת אחת, מה איתם? הם התמאמרו, נכון? אחרי שהם ראו שמה קרה, הים הפך ליבשה, אז איך הם נכנסים? ליבשה בתוך הים. אז לכן פעם ראשונה כתוב לך שנכנסים איך? בתוך הים ביבשה. פעם שנייה כתוב נכנסים איך? ביבשה בתוך... איך זה מסתדר? התשובה היא, פעם ראשונה מסירות נפש, יש ים. הים הופך ליבשה. פעם שנייה כבר ראו את המסירות נפש. אז איך נכנסים? נכנסים לאיפה? נכנסים ליבשה ואז נכנסים תוך הים. ולכן פעם ראשונה איך כתוב? חומה. עם וו, המים להם חומה, מימין ומשמאל. הפעם שנייה כתוב חומה? ביוו, חימה, למה חימה? כי הרי הלל עובדה עבודה זרה, והלל עובדה עבודה זרה. מה נשתנו אלה מאלה? אלה לא נשתנו, נכון? אין הבדל.
אז למה אתה אלה אתה גואל ואלה אתה לא גואל? הראשונים שלהם מסירות נפש, אז ניצלו מידת הדין. אז אין חימה, יש חומה מימין ומשמאל. אבל השניים, מה איתם? השניים, אין מסירות נפש, נכון? הם מחכים שיהיה הבשה בתוך הים. אז אם כן, אין מסירות, אם אין מסירות נפש, אז מידת הדין מקטרגת, מה נשתנה אלה, מה נשתנו אלו מאלו? מסתדר טוב. ופירוש אחד. פירוש מספר 2, יפה מאוד. פירוש מספר 2. מה הפירוש השני? הפירוש השני הוא פירוש יפה מאוד, שבאמת כתוב בתורה, ויומר פרעה אל בני ישראל, נבוכים הם בארץ. שמעתם? בני ישראל יצאו ממצרים, אין עם מי לדבר. ויומר פרעה אל בני ישראל, נבוכים הם בארץ. איך, רגע, עם מי אתה מדבר? עם מי הוא מדבר? או איך אתה יודע? זוכר, ככה למדנו, טוב מאוד. תרגום יונתן בן עוזיאל, כל הכבוד! רש"י אומר, ויאמר פרעה, עודות בני ישראל, נבוכים הם בארץ, סגר עליהם הים, אבל דתן בן אבירם נשארו. אז ויאמר, מה כתוב? ויאמר פרעה אל בני ישראל. שמעתם? השניים האלה בני ישראל, איך אתה קורא להם? דתן ואבירם. כולם בני ישראל, דתן ואבירם! ולכן, אה? נציגים. אז מה? הם לא יצאו יחד איתם. או, מצוין. אז אם כן, לכן. כל בני ישראל עברו בים פעם ראשונה, ולכן כתוב, עברו בים בתוך היבשה. עברו בים מסירות נפש בתוך היבשה. ולכן המים חומה, מימין ומשמאל. אבל אז דתן ואבירם הם לא יצאו, נשארו עדיין למצרים, הם יצאו אחרונים. בסוף הסתבכו, אחרי שהם ראו את קריאת ים סוף, אמרו, תקשיב, אנחנו מצטרפים לעסק. ואז מה עשו? יצאו. ואז כשעברו, איך הם עברו? עברו ביבשה, בתוך הים. למה? הם כבר מכירים את זה שזה הופך ליבשה, זה כבר לא כזה מסובך, זה כבר לא נס גדול. ולכן להם המים היא חימה, לא חומה. חימה, למה חימה? מידת עדי מתוק, לא? עכשיו, זה פירוש מספר 2. פירוש מספר 3. עוד פירוש. אומר את זה בספר חוכמת התורה. חוכמת התורה, אומר הוא יפה מאוד. אולי לפני כן, באמת, בקריאת ים סוף יש רוח קדימה זה. למה יש רוח קדימה זה? אוריקן, אוריקן, אוריקן כזה גדול. ראיתם פעם אוריקן שעושה חומה מצד ימין מצד שמאל? המצרים מה אומרים? אומר הרמב"ן, זה רוח קדימה, זה הרוח עשה את זה, לא? זה הרוח. מה זה? אבל מה הרוח קדימה עשתה? היא רק פתחה את הים. ראיתם פעם אוריקן שפותח את הים ולא מעיף את האנשים? אם יש כזה אוריקן שפותח את הים, אז גם מעיף את האנשים, נכון? אם את הים זה פותח, את האנשים זה לא יעיף. טוב, אבל יש מישהו שהוא חזק יותר מההיגיון. אתם יודעים מי חזק יותר מההיגיון? היגיון זה דבר גדול, נכון? אבל מי חזק יותר מההיגיון? מי יותר? טוב שאתם לא מכירים אותו. אולי פה לא מכירים אותו. יש כזה מושג שנקרא יצר הרע. הוא חזק יותר מאשר ההיגיון. ולכן ההיגיון אומר, רוח קדימה זה. מה, זה ברור שזה לא מזה. הרי אם יש רוח קדים, כולנו היינו עפים. לא, מה הם אומרים? אומרים המצרים, לא, אפשר להיכנס לים, תודה רבה. אבל האמת זה לא ככה. האמת, כל החיים שלנו, אנחנו כל הזמן חיים בנס, המחדש בטובו בכל להיות אין מעשה בראשית. אבל תמיד אתה יכול לתלות, קשה זיווגו של אדם כמו קריאת ים סוף. קשה פרנסו של אדם כמו קריאת ים סוף. יכול אדם להגיד, את הפרנסה השגתי כי כך וכך, את הזיווג הצלחתי כי כך וכך, את השלום הבית הצלחתי כי כך וכך. תמיד יש הסברים לאדם, נכון? תמיד הוא מוצא הסבר, זה או אחר וכדו מצוין. אבל האמת, זה סתם רוח קדים. באמת, זה מעשה הקדוש ברוך הוא. לכן, הקדוש ברוך הוא מוציא בני ישראל למצרים. אבל משה רבינו אומר, רגע, אני רוצה להוציא עוד משהו. את מי אני רוצה להוציא עוד? את הערב רב. הקדוש ברוך הוא, התורה שבכתב מה אומרת, הערב רב מסוכנים. שיחת עמך. העם שלך שוחט. העם שלך שיחת, עשה נזק, חטא רגל. אבל מה משה רבינו אומר? לא, אני רוצה להגיע את בני ישראל למצרים. אני רוצה להגיע אותם. מוציא את הערב רב גם כן. ואז היה אומר, אני לא רוצה להיבקע. למה אני לא רוצה להיבקע?
כי כל מה שהיה מוכן להיבקע, למי היה מוכן להיבקע? לבני ישראל, כי תנאי תנאי הקדוש ברוך הוא מעשה בראשית שהוא ייבקע למי? לבני ישראל, אבל למי לא? לערב רב, מה פתאום? אז הערב רב, אז הים לא רוצה להיבקע. אז לבעל, מה כתוב בהם? מה כתוב במדרש? כתוב במדרש שהקדוש ברוך הוא שם את ימינו על ימין משה רבינו, ואז נטע את ידו על הים ונפגע הים. מה הכוונה? ימינו על ימינו. הרי יש, אומרת הגמרא מסכת סוטה, יש מי שצריך ימין מקרבת, ויש מי שצריך שמאל דוכן, נכון? טוב מאוד. את הערב רב, אם היינו שואלים את התורה שבכתב, צריכים ימין מקרבת או שמאל דוכה? שמאל דוכה, נכון? מה אומר הקדוש ברוך הוא? שיחת עמך, מה זה בגללם? אבל מה צריך לעשות? שמאל דוכה. אבל התורה שבעל פה זה משה רבינו, נכון? מה הוא אומר? ימין מקרבת. אז הקדוש ברוך הוא מה אומר? שמאל דוכה. משה רבינו מה אומר? ימין מקרבת. והקדוש ברוך הוא צדיק עוזר, והקדוש ברוך הוא מקיים. ושם הקדוש ברוך הוא ימינו על ימין משה רבינו, וכך מה עשה? מה שאמור להיות שמאל, מה הוא עושה ימין? אפילו אומר לך על שמאל ימין, מה תאמין לו? תאמין לו שזה ימין. מה, אפילו אם אתה חושב צריכים להירח חייק שמאל, ערב רב, הוא אומר לך, ימין לקרב. ואז אם כן, קירב. אז אם כן, אז נבקע היה, נבקע היה למה? למען התורה שבעל פה. התורה שבכתב מה אומרת? רק בני ישראל. התורה שבעל פה אומרת, גם ערב רב. אבל אתה רוצה אחרי שערב רב האלה, גם יזכו להיות חלק מהעם ישראל, נכון? הרי כשהם יצאו עם מצרים, יצאו בתור גרים. אבל בסדר, איזה גרים? זה כמו גרים בזמן דוד ושלמה. באמת, זה גרים. מה אתה אומר? אז רשי אומר בנושא הברית, רשי אומר ברית מילה, ואת את הקורבן הם עשו גם כן, משחוקחו לכם את ידיכם מעבודה זרה, הם משתפים לכל המהלך. אז אם כן, אז אם והיה, והם עשו את המהלך הזה, מצוין, אבל טוב, זה באמת, זה כבר לא בדיוק כל כך חזק, נכון? כי זה לא, דחוק, זה לא גר אמת, נכון? מה זה גר אמת? גר אמת זה אומר, כמו שומע הרמב"ם, אומרים לו, אתה יודע, מה, אתה רוצה להצטרף לעם ישראל? עם ישראל? דבועים, סחופים, איסורים באים אליהם, לא קל, קשה. מה אתה אומר להם? תקשיב, לא. מצרים מקבלים מכות, ואתה תזכה פה לישוע, עכשיו תתגייר. ימות המשיח, מקבלים גרים? מאוחר מדי, לא. זמן דוד ושלום, מקבלים גרים? לא. אז מה עכשיו אני אקבל את הגרים האלה? לכן, אבל משה רבנו כן רצה קרב אותם, לכן מה היה? היה רוח קדימה זה. למה רוח קדימה זה? מצד אחד, אנחנו כן נביא אותם. מצד שני, אנחנו נעמיד אותם בניסיון. נעמיד אותם בניסיון, ואז הם יצטרכו לבחור בהקדוש ברוך הוא ובעם ישראל, ובכך נוכל לעשות מבחן, לצרף, לברור וללבן כראוי את אנשי הערב רב.